שלום לכולם, היום נלמד להכין אצבעות שום. אוקיי, אז יש לנו פה 3 כוסות קמח. אנחנו נוסיף כפית מלח, כפית קדושה, ונכין ראש עיסה לשמרים. חצי כפית קמח, רבע כפית סוכר. המים פושרים. בואו נשים שמרים. כף, שמרים יבשים. נחבר את הכל וניתן לזה 2-3 דקות לצוס. שמרים הם יצורים חיים שמשחררים גזים בתוך הבצק, וכך הבצק תופח. הסביבה החמימה מזרזת את התהליך. המים צריכים להיות מעט חמימים למגע, בערך 30-35 מעלות. אם צריך לחמם את המים, יש לעשות זאת לפני הוספת השמרים, לא לשפוך עליהם מים רותחים, ואם מחמם במיקרוגל אז להוסיף את השמרים אחרי. אוקיי, שמרים עלו קצת, נוסיף את המים לקמח, נוסיף משהו כמו שליש כוס של שמן, שמן קנולה אני משתמש, נניח פה עוד קצת מים בצד למקרה שנזדקק. לא להיבהל עם הבצק דבי קצת. אוקיי, כל זה אמור לעמוד לתפיחה עד להכפלה של הבצק, משהו כמו 40 דקות. טוב, הבצק שלנו תפח. מה שאנחנו עושה עכשיו, אנחנו נוסיף קצת שום גבישי לבצק עצמו. כפית שטוחה בערך, זה מה שמספיק לנו. אוקיי, אז בואו נשטח את הבצק. נקמח קצת את המערוך. אוקיי, עכשיו השום. יש לנו פה 4 שיני שום. נקטוש אותם. קצת שמן זית. אוקיי, אז את כל התערובת הזאת אנחנו פשוט נמרח על גבי הבצק. על כל זה נפזר קצת מלח גס. אפשר גם להוסיף קצת פלפל גרוס על גבי כל הבצק. לא חובה, אני אישית אוהב. בואו נעשה אצבעות. נסדר אותם קצת במרווחים על גבי נייר האפייה. את כל זה אנחנו נשים על התבנית. נסבול. ניתן לזה כמה דקות, משהו כמו 10 דקות, קצת לעלות, ולתנור שחיממנו מראש ל-180 מעלות, גם כן משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, להסתכל, אולי טיפה יותר. אוקיי, האצבעות שום שלנו מוכנות, בואו ניתן. מצוין, לעוד מתכונים קלים, פשוטים להכנה ומאוד טעימים, אתם מוזמנים להיכנס לדף שלי בפייסבוק, מבשלים בנועם. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תחפשו מבשלים בנועם ביוטיוב. תיאבון.